שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח בצק אלים עם תפוחי עץ וצימוקים. המצרכים הם כוס סוכר חום או לבן, חצי כפית קינמון, רבע כפית אגוז מוסקת, 12 תפוחי עץ ששמתי במים עם מעט מיץ לימון כדי שלא ישחירו, בצק אלים מרודד, רבע כוס צימוקים, חצי כוס מים, מעט קמח, ביצה להברשה וסומסום לקישוט. מצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. אופן ההכנה: אני חותכת את תפוחי העץ לפרוסות ושמה אותם בקערה עם מים עם מעט מיץ לימון כדי שלא ישחירו. אני מסננת את תפוחי העץ. אני מוסיפה את החצי כוס מים לצימוקים ומשאירה בצד ל10 דקות שיתרככו. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה תפוחי עץ, צימוקים, קינמון, אגוז מוסקת והסוכר, ומטגנת עד שתפוחי העץ יתרככו. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה בצק אלים. אני מקפלת את קצוות הבצק, שמה מילוי ומגלגלת עד הסוף, וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק והמילוי. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מורחת ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-25-30 דקות עד לצבע זהוב יפה. הכנת הסירופ: אני שמה סיר קטן על הגז על אש בינונית נמוכה, מוסיפה את המים, הסוכר והמיץ לימון, מערבבת מעט ומבשלת בערך כ10 דקות עד שהסירופ נהיה סמיך. מוציאה מהתנור, מצננת 5 דקות ומורחת סירופ. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.